שלום לכם. אנחנו בספר שמות פרק ג', ופה אלוהים מתגלה בפעם הראשונה אל משה. יוצר איתו את הדיאלוג הראשון, את הדיאלוג שבסופו של דבר יוביל לייעוד הגדול של משה, מה שהופך אותו לאבי הנביאים בכל הדורות. והיכן אלוהים מתגלה? בתוך האש. אלוהים מתגלה למשה במעמד הסנה, סנה שבוער ואיננו עוקל. ומה הדבר הראשון שמשה עושה כשאלוהים מדבר אליו? משה מזיז את ראשו. קשה לו מאוד לראות את הקודש. קשה מאוד לעמוד בחוויה המיסטית שהיא מגיעה אליך, גם אם היא מאוד מאוד מושכת אותך מלכתחילה. אבל את יודעת ליה, את מדברת על הסטת הראש, הרתיעה הזאת, אבל תסתכלי שבו זמנית, או שנייה אחת קודם, יש תנועה הפוכה. מה קורה? הוא הולך סתם, הולך עם צאן, ופתאום הוא רואה סנה בוער ואיננו הוא קל. ואז הוא אומר, כך מופיע לנו, אסור ענה ואראה. כלומר, אני זז מהמסלול ואני נשאב לראות מדוע יבער הסנה. ואז כתוב, כשהשם רואה שהוא שר לראות, ויאמר אליו משה, משה. ואת יכולה לשמוע את המגנט, משה, משה. ויאמר הנני. ואז הוא נשאב פנימה, הנני, הנני. ואז הוא אומר לו, של נעליך מעל רגליך, תעצור. ואת רואה את התנועה, ממש ריקוד, את רואה את התנועה של השאיבה פנימה אל הקודש, ואת רואה את הבלימה של הסטת הראש שאומרת, לא, לא קרוב מדי, תשמור מרחק. מצד שני, אפשר לומר שחליצת הנעליים בסיטואציה הזו יכולה להיות דווקא איזשהו ציווי של התמסרות מלאה. אתה נמצא בתוך איזושהי סיטואציה של אחדות עם אלוהים, בוא תהיה באחדות מלאה, תוריד את הנעליים, תוריד כל חציצה שיש בינך ובין הטבע, הרי בסופו של דבר הכל הוא מהות אחת. הנעליים מפרידות. הנעליים יוצרות איזשהו סוג של הפרדה, ואלוהי אומר לו, של נעליך מעל רגליך, כי המקום אשר אתה עומד עליו אדמת קודש, וברגע שהוא יחלוץ את הנעליים, הוא עומד על אדמת הקודש באופן ישיר. זה מגע ישיר עם הקדושה. וואו, אני חושב שמה שאת אומרת זה באמת השפה הזאת שאומרת דבקות, שאומרת תתפשט ממה שיש לך. אבל נדמה לי שכאן אפשר לראות תנועת שניים. מה שיקראו אחר כך בקבלה ובחסידות עוד יותר, יקראו לזה רצו ושוב. הרצו זה אני רוצה, אני רוצה יותר. אנחנו נגיע לספר ויקרא פעם שאדם רוצה להתקרב ולהתקרב. והוא נשאב כמגנט, והצד השני שלו אומר שוב, תתרחק. תזכור שאתה לא אלוהים ולעולם לא תהיה אלוהים. ומשה יחיה תמיד כאיש אלוהים. הוא יחיה כאן הוא התחיל, ולעולם הוא יהיה על הציר הזה של רצו ושוב.